בייבי שארק, סדרה חדשה, ראשון עד חמישי ב-7 ו-3 וחצי, רק בניק ג'וניור. אני אוהבת את הריח של הגיליונות שלי על הבוקר. וגם את הריח של הפנקק החם. הגיע הזמן למשחק כדור הזיפרגליים של מפרץ הקרישים. ובוקר טוב גם לך, בייבי. תזדרז קצת, בייבי, ארוחת הבוקר כבר מוגשת. תפיסה מעולה. אז תשחק היום עם הקבוצה הקבועה שלך? אהה, כל החובטים החזקים שלי, שגם ידועים כחברים שלי, יהיו שם היום. וולה, והחביתה האופיינית שלה? מערבולת כדור מהיר. צ'אס, סוס הים הכי מהיר באזור שלנו. היי דיו. גולדי, החברה החדשה והמסחררת שלי בעלת הנטייה לדרמטיות. דרמטיות? מי אני? דארלינג בחיים לא. הנק, דאג הלוויתן המדהים שמחבר את כל הקבוצה שלנו יחד. אוקיי, אוקיי, הגיע הזמן לשחק. וכמובן, גם וויליאם. רק שנייה, אני אמור לפגוש את וויליאם, חייב לזוז. תעשו חיים. וויליאם. בייבי, הנה הגעת, קדימה, נאחר למשחק כדור הזיפרגליים. אל תדאג, אני מכיר קיצור דרך, בוא מכאן. בייבי, זה ממש לא קיצור דרך. זו המאורה של השבלול הרירי. אתה לא שמעת את הסיפורים עליו? הוא ימרח את כל הגוף שלך בריר. אז נלך בדרך הארוכה. היי, דגים חברים! אתם מוכנים לשחק? כן, בהחלט. ברור שמוכנים. או, נחמד. תודה שהבאת את כדור הזיפרגליים, הנק. לא, לא, זה ממש לא כדור הזיפרגליים, זה סלע המחמד שלי, רוקי. זה כדור הזיפרגליים. אתה רואה? הם לגמרי שונים כזה. או, אוקיי. אז נשתמש בכדור הזה. בואו נשחק כבר. תאחל לי אצלך, רוקי. עכשיו תורך, תנסה זה נהדר. שימה הנה לפרס ותשכח את כל השאר. זמן לשחק, זמן לתחרות. תראה שאתה מוכן, תראה קצת קשיחות. הזמן לשחק, כן! תראה קצת קשיחות. הזמן לשחק, כן! לא חשוב אם מנצחים או מפסידים, חשוב רק איך משחקים. מתחת לים עושים חיים. זה הזמן לזוז ולעשות גלים. זה הזמן לשחק, תראה קצת קשיחות. הזמן לשחק, כן! תראה קצת קשיחות. הזמן לשחק, כן! תראה קצת קשיחות. אני אעשה סיבוב מלא הפעם. אני מרגיש שזה בסנפירים. לא אם אוכל לעצור אותך. טוב, לאן נעלם כדור הזיפרגליים? או, הנה הוא. הנה מגיע מערבולת כדור מהיר. והנה זה בא. וואו, יופי של חבטה, בייבי. אולי זה היה יותר מדי יפה. זו המאורה של השבלול הרירי! טוב, נראה כאילו לעולם לא נראה שוב את כדור זיפרגליים. היי, מישהו ראה במקרה את רוקי? אני השארתי אותו ממש כאן. או-או, אני חושבת שאני עשיתי סוג כזה של... בהחלט חבטתי חזק ברוקי. רוקי! בייבי שארק, סדרה חדשה. ראשון עד חמישי ב-7 ו-3 וחצי. רק בניק ג'וניור.